שלום, כאן דני בן יצחק מהאתר benigoren.tv. אנו ממשיכים ללמוד לקראת שאלון 806. אנחנו במרתון הגענו לשאלה 5, בגרות קיץ מועד ב' תשע"ה 2015. התרגיל הוא כזה: מעגל שרדיוסו r חסום בטרפז שווה שוקיים ABCD, כשהבסיסים שלנו הם AB מקביל ל-DC כמתואר בציור. נתון שזווית BCD, הזווית הזו היא בת 70 מעלות, וכמובן אנחנו יודעים שגם הזווית D היא בת 70 מעלות. א', הבא באמצעות R, אחת, את הבסיס הגדול של הטרפז. אוקיי, אז קודם כל אני מנסה לדמיין את המצב. אנחנו צריכים לבחור איפה להעביר רדיוסים. אפשר להוריד כאן רדיוס שמונח למשיק BC, רדיוס שמונח לבסיס, כאן היה לנו צלע BC, סליחה, כאן זה צלע DC. נראה לי שאם אנחנו רוצים את DC, אז כמובן כדאי להוריד את הרדיוס הזה. עכשיו בואו ננסה לראות איך אנחנו יכולים להגיע למצב שאנחנו נחשב את DC. אז קודם כל נסמן כאן את נקודת המפגש ב-E, ונסמן את רדיוס, את נקודת מרכז, נניח בנקודה O או M, מה שאתם רוצים. ואז אני אומר, רגע, מה שאני זוכר זה שאם אני מחבר נקודת מוצא של שני משיקים בעצם למרכז המעגל, גם פה וגם פה, נקבל בעצם חוצה זווית של הבסיס. אז ברור לי שהזווית הזו והזווית הזו, כל אחת מהן שווה ל-35 מעלות. חצאי זוויות שוות. אז אני כבר מתחיל לראות את הדברים. יש לנו כאן מצב מאוד מאוד נוח. אני יודע שיש לי כאן משולש שווה שוקיים, כי זוויות הבסיס שוות זו לזו. וזה מבחינתי נותן לי מצב שהגובה הוא גם תיכון. אז אני נמצא את EC או DE, ואכפול ב-2 אני נמצא את DC. קחו כמה שניות, ודאו שבאמת התוכנית לפתרון ברורה לכם. מי שחושב שהוא מסוגל לפתור כעת את התרגיל בכוחות עצמו, את הסעיף לפחות, הוא מוזמן לנסות לעצור את הסרטון ולהתחיל. אוקיי, אז קודם כל תמיד כדאי להתחיל בסימונים שלנו. נכתוב, אסמן ב-O את מרכז המעגל, ואז ב-OE את הרדיוס המאונח למשיק DC. סוגריים נכתוב, נקודת ההשקה תהיה E. אוקיי? אז התחלנו מזה. עכשיו, מה שאני יכול להתחיל עכשיו בצורה מסודרת לכתוב, אפשר לכתוב בצורת טענה נימוק ולסדר את הדברים בצורה מסודרת, ואפשר גם בצורה די חופשית, כל אחד יכול לעשות מה שנוח לו, והוא לא חייב להיות צמוד לשיטה אחת. כרגע למען האסתטיקה, אני אכתוב את זה בצורה מסודרת של טענה נימוק, למרות שזה לא הוכחה, אלא חישובים מנומקים, בואו נאמר. אז קודם כל אני טוען שהזווית C שווה לזווית D. זווית, נכתוב BCD, זה מה שהם נתנו לנו, שווה לזווית ADC. שימו לב, ADC. נכתוב בטרפז שווה שוקיים, זוויות הבסיס שוות זו לזו. אוקיי? בשלב הבא אני אכתוב שמכאן מיד נובע שזווית OCD שווה לזווית ODC. ואני כותב כאן חצאי זוויות שוות. על פי המשפט,
ואז אנחנו נצטט לנו את המשפט המוכר, קטע המחבר את מרכז המעגל לנקודה ממנה יוצאים שני משיקים. חוצה את הזווית שבין המשיקים. אוקיי? עכשיו אני יכול בעצם לטעון שהמשולש ODC הוא משולש שווה שוקיים. ואני כותב במשולש מול זוויות שוות מונחות צלעות שוות. אוקיי, אז קודם כל הוכחתי שמשולש ODC משולש שווה שוקיים. אנחנו נכתוב עכשיו ש-OE מאונח ל-DC. רגע. אז נכתוב כאן שרדיוס מאונח למשיק שנפגש איתו בנקודת ההשקה. ועכשיו אנחנו בעצם יכולים משני אלה לטעון ש-DE שווה ל-EC. נקרא לזה X. נכתוב במשולש שווה שוקיים הגובה לבסיס והתיכון לבסיס מתלכדים. כלומר, בסוגריים אנחנו יכולים לכתוב לנו ש-OE הוא תיכון. הוא התיכון לבסיס. ופלוס סימון. סימנו את זה ב-X. אוקיי, זה רק הכנות. תשימו לב, לקח לנו קצת זמן להסביר בדיוק מה אנחנו עושים ולמה אנחנו עושים זאת. אוקיי. עכשיו אנחנו יודעים ש-OE בעצם שווה ל-R, ואני רוצה בעצם למצוא את EC, אז אני יודע בעזרת טנגנס אני אמצא את EC, ואחר כך אני אכפול ב2 ואמצא את DC. אז אני יכול כבר עכשיו בעצם לטעון שאני הולך למצוא את DC, ששווה ל2X, וכך. אני כותב במשולש OEC ישר הזווית מתקיים טנגנס של 35 מעלות שווה לניצב מול שראינו שהוא R קטן חלקי הניצב ליד שזה ה-X שאנחנו רוצים לבטא. נחליף כאן, נקבל שבעצם X שווה ל-R חלקי טנגנס של 35 מעלות, ואז מכאן אני יכול להסיק ש-DC שווה ל2X, שזה 2R חלקי טנגנס של 35 מעלות. מחשבון יעזור לי כאן, כי את זה אני לא יודע בעל פה. אז 2 חלקי טנגנס 35,
אגב, אם מישהו רצה לבטא כאן את זה באמצעות שברים עשרוניים, אז מאוד חשוב שיזכור שכאן יש לו 1 חלקי טנגנס 35, ואז הוא יקבל תוצאה. אני קיבלתי כאן 2.856 r קטן. אוקיי? אז בואו נמסגר את זה, זה מה שהיינו צריכים. זה היה א' אחת. הרבה עבודה, אבל זה רק כי יש כאן הרבה הסברים לפני כן. סעיף 2, אנחנו צריכים למצוא את שוק הטרפז. נניח את BC. עכשיו מה שאני שם לב זה מיד, וזה מתוך ניסיון כדאי שתכירו זאת, זה שהגובה של הטרפז, נניח אני אוריד כאן איזה גובה, נקרא לזה BF נניח. אז הגובה הזה הוא שווה גם כן לשני R, אוקיי? אז יש לנו כאן משולש שער זווית, זה שני R, את BC אני אוכל למצוא די בקלות. נכתוב BF שווה לשני R, נכתוב בניית עזר BF גובה לטרפז היורד מ-B, אוקיי? ואז אני אומר, מכאן אני אוכל למצוא את השוק BC. זה יהיה מכאן ישירות BC שווה למשהו. אני כותב במשולש BCF ישר הזווית, מתקיים. אני יודע שיש לי את הניצב מול אנחנו מחפשים את היתר, אז זה יהיה סינוס של 70 מעלות, שווה ל2R חלקי BC, שהוא היתר. שימו לב, גם כאן וגם כאן אני החלפתי ישירות את המשתנה בביטוי הטריגונומטרי, גם כאן אני עושה זאת, ואני מקבל ש-BC שווה ל2R חלקי סינוס של 70. המחשבון כאן יעזור לנו לחשב זאת בקלות, 2 חלקי סינוס 70. מקווה שכולכם מנסים ומוודאים שהמחשבון שלכם מכוון על דגריז, על מעלות. קיבלתי 2.128R. זה היה סעיף ב'. אוקיי? רגע, ב' שורה מתחת. פה. קחו כמה שניות שוודאו שבינתיים באמת הכל ברור לכם. לא ב' זה בעצם סעיף 2 בכלל. רגע, א' 2. ארוך אבל לא קשה, אני מקווה שהכל ברור לכם. הלאה, נמשיך לסעיף 3, את אלכסון הטרפז. אז נראה לי שאני אעתיק את הציור בדף חדש שוב, וקחו כמה שניות נסו. אם יש לכם רעיון אז כדאי להתחיל. טוב, אז כאן יש לנו את השרטוט מחדש, ואני אכתוב כאן סעיף א' 3. אנחנו מחפשים את האלכסון, נסמן לכם את BD. אוקיי, אנחנו יודעים שיש לנו כאן את הזווית 70 מעלות, ובהסתמך על הסעיפים הקודמים אני יודע ש-DC שלי שווה ל-2.856R.
ו-BC זה 2.128R. ברגע שאני רואה מצב כזה, אני ישר אומר לי, יש לי כאן צלע, זווית, צלע. מקווה שאתם רואים את הצלעות והכל. יש לי את BC. ננסה להדגיש אותה. ויש לנו את DC. צלע, זווית, צלע, ואני רוצה למצוא את הצלע שמול הזווית. משפט הקוסינוסים נראה לי די ברור. נכתוב על פי משפט הקוסינוסים במשולש BCD, אנחנו יודעים ש-BD בריבוע שווה ל-BC בריבוע ועוד DC בריבוע, פחות פעמיים מכפלת הצלעות זו בזו, זה אומר BC כפול DC, כפול קוסינוס הזווית שביניהן, קוסינוס של 70 מעלות. ואז אני פשוט אציב. מקבל ש-BD בריבוע שווה ל BC זה 2.128R סוגריים בריבוע, ועוד DC בריבוע זה 2.856R בסוגריים בריבוע, פחות פעמיים 2.128R כפול 2.856R כפול קוסינוס של 70 מעלות. קצת גלשתי לקצה של הדף, אני מקווה שזה בסדר. אוקיי, מה שאני עושה כאן, אני פשוט מתחיל ללחוץ במחשבון, שימו לב את המספרים ללא ה-R'ים, אני שם לב שפה יש לי R בריבוע, פה R בריבוע, ו-R כפול R זה R בריבוע. אז 2.128 בריבוע, ועוד 2.856 בריבוע, פחות 2 כפול 2.128, כפול 2.856, כפול קוסינוס של 70 מעלות. סגור סוגריים. קיבלתי כאן ש-BD בריבוע שווה ל-8.5278. אני מבקש מכם ללחוץ הכל במחשבון ולבדוק שגם אתם קיבלתם את המספר הזה. ואז אנחנו נוציא שורש, נקבל ש-BD שווה ל-2.92 ו-R כמובן. אוקיי? זה אלכסון הטרפז. שימו לב שאין לנו יחידות, אז אני לא כותב כאן סנטימטר או מטר או כל דבר אחר. בואו נראה מה יש לנו בסעיף הבא. סעיף ב' מצא את היחס בין רדיוס המעגל החסום בטרפז, זה אומר המעגל שמסורטט, ובין רדיוס המעגל החוסם את הטרפז. אוקיי, אז קודם כל בואו נעבור לסרטוט כאן. נראה, הרדיוס שהיה לנו כאן בהתחלה הוא היה עם R קטן, אז עכשיו אני אבחר R גדול. סעיף ב' סמן ב-R גדול את אורך רדיוס המעגל החוסם את הטרפז. אוקיי, עכשיו אני מסתכל לרגע. אני לא יודע איזה נוסחה כלשהי שמבטאת לנו את המצב של הרדיוס באופן רגיל. אבל אני רואה שלפי הסעיפים הקודמים יצרנו כאן איזה משולש, וברור לי שהמשולש הזה חסום בדיוק באותו מעגל שהטרפז חסום. אני רק אכתוב זאת. נכתוב ברור שדרך 3 נקודות עובר מעגל אחד ויחיד,
ולכן המעגל החוסם את הטרפז הוא גם המעגל החוסם את המשולש BCD. שכדי למצוא רדיוס של מעגל שחוסם משולש, אני יכול להשתמש בקלות במשפט הסינוסים בלי להסתבך יותר מדי. גם יש לי כאן את האלכסון 2.92 R קטן. נכתוב בעזרת משפט הסינוסים במשולש BCD אקבל אנחנו קודם כל נכתוב את המשפט ש-BD חלקי סינוס הזווית שמול BD, שזה סינוס זווית BCD, שווה לקוטר המעגל שחוסם את המשולש או הטרפז. טוב, השתדלתי לצייר קו ישר. עכשיו, BD אמרנו זה 2.92 R קטן, חלקי סינוס של 70 מעלות, שווה ל2R. אני פשוט אחלק עכשיו ב2 ואקבל מיד את R גדול. אני לוחץ את זה במחשבון, לחצו יחד איתי, ודאו שאתם לוחצים כמו שצריך. 2.92 קודם כל, חלקי סינוס של 70, שווה, ואז חלקי 2. קיבלתי 1.55, ואני אכתוב גם 3.7 אחרי זה, בסדר? כן, אני אעגל בסוף את התשובות שלי, 1.55, 3.7. עכשיו בואו נראה מה ביקשו, איזה יחס. רדיוס המעגל החסום, זה אומר R קטן ל-R גדול. כאן שכחתי כמובן R קטן. היחס המבוקש הוא R קטן חלקי R גדול. זה אומר R קטן חלקי 1.5537 R קטן. ותשתדלו לא למחוק את התשובה במחשבון, אנחנו עכשיו פשוט לא לשכוח שכאן צריך להיות 1. אז 1 חלקי המספר שיש לנו במחשבון נתן לי 0.6436. 0.6436, ולא להוסיף כמובן R, זה היחס. זהו, קחו כמה שניות. ודאו שכל התרגיל הזה ברור לכם לחלוטין. ואם עדיין יש שאלות, אתם כמובן מוזמנים להגיב ולשאול. עברו כעת לטבלת המעקב שלכם. אנא סמנו את תרגיל 5, שאלה 5, התקדמו הלאה, שיהיה בהצלחה, וכרגיל, כל מי שיוכל לעזור לנו לפרסם את אתר benigora.tv לכל המכרים שלו, אנחנו נודה לו מאוד, תודה ולהתראות בהמשך.